כן. עוד מעט 50 שנה, צריך לחכות עוד שנה. אתה כבר התרגלת לקום בשעות כאלה? שלוש? כן, אבל אני בשבת מצליח לישון טוב בבוקר, אין שום בעיה. חליבת ערב מתחילה בשש בערב, ואנחנו מתחילים רבע לשלוש, זה חליבת בוקר, אז יש כמעט תשע שעות. זה בערך 124, 123 ספלי חלב, זה בחליבה אחת. הפרה 4481. והיא לא נתנה הכי הרבה הבוקר, היה פרה עם 28 ליטר. קל לך לקום? לא. איך אתה בכל זאת? מה זה? כשיורם חזר מהצבא, הוא עבד במספור, ולקחו אותו לעשות שיבוצים ברפת וגם חליבות לילה במשמרות. אני הייתי במחנה פתוח בנשר, ובאתי כל יום הביתה אחרי הצהריים. ואנחנו גרנו בבית 19, היה חדר אחד, לא היה שום דבר, שירותים היו בצד, מים לא היו זורמים בחדר, היה קשה מאוד להכין ארוחה בבית. והשמירה, החליבות לילה, היו באמצע הלילה, היו גומרים באחת, אחת וחצי בלילה, והוא היה רעב נורא, ולא יכולנו להכין משהו בבית. אבל ברפת היה איזה מטבח של הרפתנים, והיות והיו שם כולם בחורים, זה כל כך מלוכלך, היה ממש קשה להיכנס לשם. ובכל זאת, יורם אמר, למדתך תבואי לעשות לנו בלילה ארוחת לילה. אמרתי, טוב, בסדר, נשארתי ערה עד השעות הקטנות של הלילה, ועליתי למעלה. ועשיתי להם תמיד ארוחת ערב טובה, נתנו להם צ'יפסים וביצים מטוגנות, זה היה בכלל הלוקסוס אז. ואחר כך יורם אמר, את יודעת, כולם רוצים להיות איתי תורנים בשמירת לילה, כי הם יודעים שמחכה להם ארוחת לילה טובה. אבל לי הוא אחר כך לחש באוזן, אבל לי זה עולה ביוקר, כי אני נשאר לנקות אחרי זה את הכל. Amigo, buenos días. תכף יגיעו. בוקר טוב. בוקר מצוין. מה אתה עושה פה בשעות כאלה? אשל עוד לא ירד כנראה. תרד לכל הפסר, כי אין לנו מספיק מקום. הוא בא. בוקר טוב. מה אתה נוסע בשעה כזאת? העבודה בשושנות. דוד, מה קורה? אנחנו מדברים על שנות ה-50. היינו בני 13-14, והיינו צריכים לעבוד 3-4 שעות. צירפו אותנו לשומר הלילה, כדי שנהיה המאירים בקיבוץ. לחברים לא היה שעונים מעוררים בבית, וחברים שהיו צריכים להשכים קום לעבוד ברפת, 3:30, 4:30, צירפו אותנו לשומר הלילה. כשצריך להעיר חברים, לקחת את הפתק ולהסתובב בקיבוץ ולהעיר אותם. בעיקר אהבנו לשמור עם יוחנן בן יעקב. הוא היה הרבה שנים שומר שדות על סוסים, והיו לו סיפורים ומעשיות ועל ערבים ועל כל מה שקרה פה בשדות. היה מרתק להיות איתו. הגיע שעת ההשכמה, לקחת את הפתק והתחלת להסתובב, לחפש. לפעמים לא ידעת איפה להעיר, הערת את השכנים, היו צעקות, לך מפה, על למה אתה מעיר אותנו, ושש בבוקר התורנות נגמרה, באת לחדר אוכל לשתות קפה, בעיקר לאכול דייסה. יום אחד שלחו אותי, תעלה למעלה, תקרא לזה ולזה, שירד למטה, לא הופיע לעבודה. אני הולך, דופק בדלת,
בוקר טוב, לרדת, לעבוד. אתה מתרחק מהדלת, פתאום אני שומע איזה קול צפחני דק. איך הוא ידע? אהבנו את זה, כי זה היה בעיקר מקסים כזה מסתורי, להסתובב בלילה בקיבוץ. נדבר על ראשית הקיבוץ, השתמשו במגדל השמירה להעברת אינפורמציה ואיתות למגדל המקביל בקיבוץ אלונים שיושב בצד שני של העמק. תארו לכם שלא היו כמעט עצים והכל היה חשוף ויכלו להעביר את ההודעות. ביום עשו את זה בעזרת ראי ובלילה בעזרת פנס. הצריף שבה הורים שלי גרו היו להם שכנים. השכנים היו משפחת גינוסר והיא הייתה תורנית. באותה תקופה גם היו מדי פעם יריות של מהכפר השכן, אבו זרק. בלילה, בשעות באחת, פתאום דופקים על הדלת של גורזל ואומרים לה, איתות, איתות, הייתה בתורנות לאיתות. אבא שלי שהיה בצד השני של הצריף התעורר ושמע איתות, איתות, אבל הוא זכר מהמילה מגרמנית שטוט זה מת ואיתות זה דומה מאוד. והוא משום מה חצי ישן וזה שמע טוט טוט, הוא חשב שמישהו נפגע מהיריות האלה שהיו אז. הוא מהר התלבש וקם ורץ למגדל, ואמרו לו, מה פתאום באת למגדל? זה תורנות האיתות של אורזל. לא מסוגלת להתעורר, השעון שלי מ-5 מצלצל. ועוד פעם אני מקבעה אותו, ועוד פעם אני מקבעה אותו. מקובע? ראית שהילד ואני יורדים ראשונים, אנחנו מכינים את הקפה והתה. באים לכאן, מחממים את המקום, תראה את סוף היום כאן, וגם כן בשעות החושך. כיום אנחנו מחושך עד חושך. כרגע קר, אז הם לא נכנסים למים. אחרי אוכל בוקר הם יקבצו. מה זה? זוכרת את הפרידה מבקיש לפני שהוא עלה לארץ. טיילנו בגן יפה והיה חושך. ואז הוא העיז לתת לי נשיקה ראשונה. הלכנו יד ביד. התיישבנו, ואז הוא נשק אותי. ונשיקות אז היו מאוד מאוד צנועות, ולא כמו היום. אבל התנשקנו, התחבקנו, ואני פרצתי בבכי. הפרידה הייתה לי קשה, אבל התגברתי. אחרי זה, אחרי 2.5 שנים, מצאתי אותו פה. והמשכנו הלאה, ואז הנשיקות היו אחרות באמת. כשאנחנו היינו אחרי י"ב או בצבא, לא היה דבר כזה שכל אחד קיבל חדר לבד, היינו תמיד בזוג או בשלשות. וכשרצית לצאת וקצת להתבודד, לא היה לך כל כך איפה, יצאת החוצה. הייתה מעין תחרות. בין הזוגות, על מקום אחד, שהוא היה מקום נפלא. בעלייה לבית הקברות הישן, היה ספסל. וממנו היה נוף נפלא על כל העמק ועל ההר. לא היו כל כך הרבה יורות כמו היום, אבל זה היה מאוד יפה.
ואני זוכרת, תמיד הייתה תחרות מי מגיע ראשון לתפוס את הספסל הזה. ואנחנו מאוד אהבנו לשבת שם. והיינו משתדלים לעשות את זה כמה שאפשר. ושוב, יורם תמיד היה מספר סיפורים על עיזים, והיינו צחוקים, אני רק הראו לי אצבע והייתי מתפוצצת מצחוק, ואז הוא באחת הפעמים אומר לי, אולי, תפסיקי, תכף כל המתים התעוררו. באזורי היה, כשהזוג צעיר התחיל לצאת, חיפש מקום להיות אחד עם השנייה, אז לא כך היה, כי אנחנו היינו בדירות משותפות, בחדרים משותפים. אז קיבלתי הדרכה מחבר קיבוץ בשם אהרון קלמקי. היה בור של התותח שיושב מעל הבית של מיקי פלט. את הבור של התותח מישהו סידר, עשה מזה סוכר, עשה שם כניסה, שם מזרון ועוד משהו, ומי שחיפש מקום, חיפש מקום לבלות עם זוגתו, ולא היה לו, יכול היה ללכת, זה היה קצת רחוק, אבל היה הולך לשמה. היה שם סימן מוסכם, בכניסה היה מטטה, אם שמו אותו הפוך, ידעו שזה תפוס, אם שמו אותו ככה, הוא היה פנוי. בבוקר אנחנו אורזים חסות בדרך כלל. אללהו אכבר! רגיל, בקיבוץ הזורם, מה עושים צעירים בלילה? ישנים. באמת. לפעמים יושבים. יושבים ביחד וזה. אין חיי לילה בקיבוץ? לא, יש, אבל לא תוססים. פלי, את יודעת מה פעם היה בקיבוץ בלילה? מה? שומרת לילה, את יודעת מה זה? כן. מה שמעת? תינוקות. מה? בבית ילדים. באותה תקופה עדיין הייתה לינה משותפת, ומשום מה פתאום עלו על זה שאולי בכל זאת צריכים לדאוג שהילדים לא יפחדו בלילות. כל לילה שמר בתורנות אחד מההורים. היו רק כמה בעיות. קודם כל, לי אישית הייתה שם מיטה מאולתרת, הייתי צריך לשים כיסאות בשביל שהרגליים שלי לא יבלטו. ודבר שני, הייתה ילדה אחת או יותר, שהיו מוודאים או בודקים, מאירים אותך בערך פעם בחצי שעה ואומרים, אתה ישן? אתה ישן? ואז הם הולכים לישון הלאה. עד לפנות בוקר, אולי לפעמים עד 4 בבוקר, מדי פעם היו מאירים אותך ואומרים, הישן? אתה ישן? במטבח הכינו אוכל מיוחד לשומרי לילה, ואז כשבאת לארוחת ערב או אחרי צהריים, היית לוקח את מה שהכינו, היה אוכל לשומרים ואוכל לשומרות. אבל השומרות אסור היה לבשל, הן היו צריכות כל הזמן להיות בהאזנה, לשמוע ולראות אם מישהו צועק או מישהו בוכה. אז היה סידור שהשומרי לילה היו באים לשומרות, לוקחים את האוכל שהכינו לשומרות, ולהם היה יותר זמן ולהם יותר אפשרות, והם היו מכינים ארוחה טובה והיו מבינים לשומרות. עכשיו, אני מאוד אהבתי לשמוע כשדן גלעד שמר. הוא היה מבשל ארוחות נפלאות לשומרות, וגם לא היינו מבזבזות זמן, והיינו מקבלים הכל מוכן, וזה היה שבוע של הבראה אמיתית. בגן הזה היה לזכותו של בן אדם אחד בשם מייקל לי, שהכניס נוהג שבלילה כשהילדים הולכים לישון, עד שבא הישן, שמים תקליט, שמים פטפון ותקליט, והוא שם להם מוזיקה קלאסית, וזה בשבילי היה מאוד יפה. אני זוכר שהרבה ילדים מאוד אהבו, שם את עונות השנה של ויוולדי, ועוד דברים אחרים מאוד ידועים, את הבולרו של רבל, וככה ילדים, אני חושב, התקרבו למוזיקה, בזכותו. תשמע, זה המקום היחידי שאתה יכול לראות גם זריחות וגם שקיעות. אני צריך לצלם את השקיעה. היית צריך לצלם את השמש זורחת ואת השקיעה. עכשיו נגמר היום. לוד זה מאוד מיוחד, יש לך הזדמנות לצפות פה בערב רב של בעלי חיים וכנף,
אנחנו רואים פה תנים, אנחנו רואים פה חזירי בר, חתולי ביצות, חתולי בר, ראינו תנשמת, כרגע צילמת אותו, זה מדהים, אתה יכול להתקרב אליהם מאוד מאוד קרוב, ללא תירח כאלה הם בכלל, הם מדהימים, אנחנו רוב נשים בלי אורות, פיסת שפיות שקטה ורגועה יחסית. לילה. לילה מזכיר לי שבאחד המבצעים, אי שם באזור סודן, כשנסענו להביא את האתיופים, היה לילה שחור שההגדרה של חושך מצרים התחבר טוב מאוד שם. אין כוכבים, אין ירח, אין אורות על החוף, ושחור משחור. עם ההפלגה באיזשהו רגע שהתקרבנו לחוף, מצנץ אור קטן לבן, קבוצת אנשים על הסלעים, התקרבנו, אספנו אותם והמשכנו כל הדרך חזרה לאונייה על אותו עיקרון שלא רואים שום דבר. אם היינו צריכים לספר מה הכל עשינו בצעירותנו בלילות האלה, היו הרבה סיפורים וקולחים ומרתקים. כולנו הבאנו הנה חברות ובתירוצים מתירוצים שונים,